שמע, אורלי, שמנהלת לנו פה את ענייני התוכן, הביאה לי פה קורות חיים לילדה בת 11, כאילו היא בת 40. תעשו הרבה מחיאות כפיים לאגם בוחבוט המופלאה, איזה ילדה. קודם כל, לפני הכל, אריאל, הבת שלי, באה לפה במיוחד עם חברות טובות, היא ואריאל, באה לפה במיוחד. ואגם היא ילדה מופלאה, אם אתם לא זוכרים, אז בואו נזכיר לכם, זכתה בתוכנית בית ספר למוסיקה כשמושה היה המנטור שלה. הקליטו במשותף את הדואט ילדה קטנה שנבחר לדואט, לדואט השנה במצעד השנתי של ישראל תשע"ד, למעלה מ7.5 מיליון צפיות לדואט. משתתפת בסיבוב ההופעות של משה פרץ, השתתפה בהיכל נוקיה, בהיכל התרבות, תהיה במופעים בפורום לייף, בהנגר 11 וכמובן גם באודיטוריום מחיפה. מופיעה עם מתי כספי והפילרמונית הישראלית. תראו איזה קורות חיים יש לילדה הזאת. מה, אתם יכולים לתת למחיאות כפיים? מופיעה בתזמורת האנדלוסית הים תיכונית של אשקלון. הופיעה באירועים ממלכתיים בבית הנשיא. שנה הבאה היא פורשת, אתה יודע. עובדת עם יוצרים כמו ארקדי דוכין וסגיב כהן. גם שר הדואט עם סגיב כהן. סינגל שהוציאה, שנקרא ביום הזה, שיר חופות. אמרתי הכל? וגם יש לה חוזה אומן, כמו שצריך, לאומנית כזאת גדולה ב-NMC United. תנו כפיים לאגם בוחבוט. כפיים. יאללה. האמת, כל מי שמסביבה, כל מי שמסביבה מתברך. אני התברכתי בנוכחות שלה, ואני פגשתי אותה, פגשתי, קודם כל, בן אדם מבוגר, במישהי קטנה ויפה, עם עיניים וריסים כאלה, שפותחת אותם, ושהיא סוגרת ושרה, אז הכל מדבר בעד עצמו, והוא נכנס לתוך הלב שלי, ומאז אני לא יכול... לא יכול לעזוב אותה, גם בהופעות שלי, גם אני פוגש אותה באירועים, אני הכי מפרגן שיכול להיות, מחזיק ותומך, עוזר לה בשירים, סולל לה את הדרך, ומה שהיא צריכה ממני תקבל בשביל שאנשים יוכלו להמשיך ולשמוע אותה. אגם. אז תראה את אבא שלך, שיש לך אבא, אני פשוט רואה את ההורים שלך, הם כאלה אנשים שבא לי כל פעם שאני רואה אותם להתחבק איתם, אבל משה הוא כבר סוג של אבא, אני חושב אבא שני, זכית. ו... יש שתי בנות. כן. אגם. אגם הבכורה. תספרי לי קצת על העבודה עם משה, על הדרך עם משה, על איך שאת מרגישה היום. קודם כל, כאילו, אם משה לא היה פה, ושהוא היה כאילו הולך איתי את כל הדרך הזאת, אני לא חושבת שהייתי מצליחה. והעבודה עם משה זה כאילו, אין דברים כאלה, זה, הוא בן אדם מדהים והוא כל כך אוהב אותי והוא עוזר לי והוא דואג לי ואנחנו גם מדברים כל הזמן, זה הכי כיף שיש.